לממשלת הזדון. למה השם נתן לכוח שנה שלמה? תמיד היה נראה במכונה הגיונית שזה יישבר מהר מאוד. למה זה גמרת שנה? עכשיו זה כבר שלבי כסיסה. כססה הממשלה הזאת. גם כן, למה דווקא פרשת זו? בעל אותך. זה עושה מאוד מעניין בעל אותך את הנרות. למה? בעל אותך את הנרות. הגימטריה הוא בנימין נתניה ראש ממשלה. ותו שינו דו, בשפרשת בעל אותך היה בחירות. ואז נבחר לספר, היה פעם ראשונה להיות ממשלה, תלפן אליי אחד התלמידים ואמר, תראה, תתקן. הגימטריה מדהימה. כי הבחומה זה בלי ואבים, יותר בנימין נתניה, לא נתניה, אלא בנימין נתניה ראש ממשלה, מקביל. השנה, בדיוק עד התחילה בממשלה הפוכה. זה לא סתם. אבל אני נוסע כאן למין את העניין הזה. הרמב״ם, בהלכות גירושין, מסביר דבר חשוב מאוד. כתוב בהלכה, אדם שחייב לגרש את אשתו, הוא לא רוצה. מה עושים? מכריחים אותו, כופים אותו. איך? מקים אותו עד שצריך רוצה אני. שואל הרמב״ם, זה משחק ילדים? צועק רוצה אני, כולם יודעים שלא רוצה, רק בגלל המכות, הוא רוצה פתאום במכות, צועק רוצה אני. מה פשט? אומר רמב״ם, ניסוד גדול מאוד, תדעו לכם, כל יהודי רוצה לעשות את רצון השם, כל יהודי רוצה לעשות את השם. למה הוא מתנגד? אם על פי הלכה הוא חייב לגרש את אשתו, למה הוא מתנגד? הוא אומר, יש לו יצרה, המכות לא הורדים את היצרה, אז חוזר הרצון האמיתי של הפנימי, ולכן זה גט קשה. זה בתנאי שבאמת, חייב על פי הלכה. אם לא חייב בהלכה, זה לא עוזר. אומר רמב"ם, כל יהודי רוצה לעשות את הלכה. כל יהודי, תשמע. חידש כזה, חידוש גדול מאוד. רק מה? יש כמו קליפה שמכסה את הרצון האמיתי שלו, תקלף אותה. יש שלושה שקלפו את החלק בקליפה. שלושה. איפה התחילה הקליפה? הקליפה התחילה במדינת ישראל שבמגילת הזאת לא הרשו להכניס שם שמיים בשום אופן לא. התנגדו בכל מחיר לא להכניס שם שמיים. לא רק אז, כל המשך המדינה היה, מי שכתב בסדר שמיים באחד המשפחים של הממשלה, אוי ובואי אלו. צעקו עליו עד השמיים. בכנסת היה להם 70 נציגים. מפאי ומפאי מהם 70 בכנסת. כל העולים החדשים הכריחו אותם להצביע. כל הספרדים רימו אותם, אילצו אותם, הכריחו אותם להיות נגד התורה. יש כמה אנשים ששינו את ההיסטוריה. אחד היה בגין, באותו רגע שבגין רצה לתת כסף לישיבות, השתנה מצב של ארץ ישראל. היה ברכה. אבל זה השלושה שקילפו באישיות שלהם את המציאות. מה זה קילפו? החליפו. נשמה של היהודי, אומר, כתוב, אנחנו אשכנזים אלוקאי, נשמה שנתת בתורה היא, אפילו כל הלכלוכים היא עדיין תורה. צריך לקלף את הלכלוך. יש אחד מהם שקילף את הבושה, הרזור בתשובה, מי זה היה? מי? מי קילף את הבושה להיות יהודי דתי? זה בבית, לא? לא. אחד בגין? לא. הוא זוהר. אורי זוהר? כן. אורי זוהר היה אחד מאלה, לא עוד לבד. חזרה בתשובה שלו, הורידה את הבושה לחזור בתשובה. אם אורי זוהר היה חזור בתשובה, אז מותר לחזור בתשובה. הבושה. הייתה בושה להתפלל. מי היה מי לקחת תפילין ברחוב? לקחת עם תפילין ברחוב. בושה היה. אי אפשר היה לעשות את זה. היהדות הייתה בשפל. להמשיך מאירופה בפני השואה. אז מי קילף את זה? אחד היה אורי זוהר. לא בושה לעזור בתשובה. שנית, מי היה השני שקילף את זה? נתניהו. נתניהו. את מה? שם שמיים. לפני 50 שנה בערך, הייתי בהדסה. אחד העובדים שם, הרופא, אני לא יודע מה היה, אמר, בעזרת השם, וואי, אתה מדבר כמו בגין. עד כדי ככה, יהיה הפתעה.
הזכיר שם שם, אמר אם ירצה השם או משהו, בעזרת השם משהו, אז הוא צווי, אתה מדבר כמו בגין. היום, ברוך השם, מי שפותח רדיו, יכול לשמוע רגיל. אם ירצה השם ניפגש בזה. הוא קילף את זה. מי קילף את השלישי? שלא יבושה לראש ממשלה להיות עם כיפה. עם כל הרע של בנט, דבר אחד כן יצא. הוריד את הבושה להיות עם כיפה, ראש ממשלת ישראל יכול להיות עם כיפה. השמאל, ברשותו, לא היה נברס, לקרוא את המפלצת הזאת. כדאי שתשימו לב לפרשת השבוע. מדהים פרשת השבוע. פרשה זה בעל התחלת הדעות בנימין נתניהו. מהפטרה, והגיע השם בך השטן. השטן יוצא בדיוק גמרת איבט ליברמן. שטן לבד יוצא בנט. שטן? שטן ביד בש. יוצא בנט. אותו בנט שיש לו כיפונת, כיפונת, אבל דבר אחד זה כן יצר. היום, אם יהיה ראש הממשלה, אם קיבל את זה כבר, לא יבלו מזה רבים. מובן לכם קצת מה הולך היום. למה קוראים אותה למשנה שלמה? עכשיו, שתי זמנים התחיל לי הממשלה הזאת לפעול. ל"ג בעומר, צריך לצום שמי חי, יצא על השם אחד. מי זה היה? אחר כך, היום. אתמול היה ניר אורבך, עוד מסמר בארון הקבורה של הממשלה הזאת. אבל דווקא בפרשה הזאת. אתם רוצים, אני אמשיך איזה בצורה, אמשיך או תור נפרד. יש סיפור גם בצורה טובה. דווקא בגלל המצב הגרוע, היום, נודע לנו שיש מצב גרוע מאוד. הלכתי לציבור מסוים, אמרתי, רבותיי, צריכים לדאוג לביטחון של מדינת ישראל. יש לנו כבר 1,000 מתנדבים שרוצים לקחת את הביטחון בידיים. 140 כבר קיבלו נשק. כמו שיש הצולה לרפואה, עכשיו אנחנו עושים הצולה לחלילה לפיגועים. כל הארץ, חרדים. עד כדי כך שהמשטרה באה אלינו, שנעזור לה. לא שאנחנו רק עם המשטרה, המשטרה בקשר אותנו, לעזרה שלנו. עד כדי כך. החלום של רבי יוסף שלזינגר, שיצר היהודי חרדי, אולי מתחיל להתגשם. לא נפרד, בתוך הצבא. כחלק מהצבא, אנחנו לא רוצים להיות נפרדים, אנחנו רוצים לתקן את זה מבפנים. זה אחד הדברים החשובים, זה קרה. היום ישבו כאן אצלי, אמרו, השם של העניין הזה, וברוך השם, הם סיפרו לי סיפורים נפלאים. יש בשורה טובה. החרדים החליטו לקחת את הביטחון בידיים. על היום אנחנו, מה היינו על היום? בצד. אתם זוכרים מה שאתם הצעקתי, שבחוץ לארץ היה לנו שבס גוי. בארץ לנו רחמנא ליצלן יידיש גוי, עכשיו כזה רוצה יידיש יהודי גמור. יש אנשים שכל אחד צריך לקחת את הקרדיט לעצמו כבר. ניר ברקת נדמה נתן מיליון שקל בשביל נשק. פעם ראשונה שהחרדים לוקחים יוזמות. החרדים נותנים את זה, המשטרה באה אלינו, מבקשת את זה שלנו. הם הצליחו להגיע 12 אנשים בשנה, אבל זה עוד 500. אמורים כבר, אנחנו צריכים לראות, בואו נעבוד ביחד, ודאי. לא רוצים לעקוב, רוצים לתקן. מבפנים. איך נתקן? אם נהיה חלק. זה התיאוריה שלי, אני מקווה שזה נכון. השם יעזור שזה אמת. אני סבור שצריך לתקן מבפנים. ברצון אמיתי, באהבה אמיתית, להיות שותף בכל העניין הזה, אז נצטרך לשנות את החברה הישראלית. אני בטוח שעכשיו השם יעזור שהממשלה הזאת תגמור את הזווית שלה. הימין יעלה חזר לשלטון. הימין שבלי חרדים זה לא שווה כלום. אני מקווה שזה החלום שלי יתגשם בעזרת השם.
והבשורה הטובה של הסכסוך. היום יש לי שלושה מנהיגים של העניין של הפרויקט הזה, וזה דברים נפלאים.